אז הנה פה התוספת המושלמת. הקאנט פה נשבר, בניתי, יצרתי קאנט חדש, חתכתי מהפאזה הזאת לפאזה הזאת. הנה אני מחבר, אתם רואים, פאזה, פאזה. יש לנו שחזור של קאנט חדש בצורה נורמלית ומדויקת על ידי חיתוך מהפלטה. הנה שם זה הפלטה, תראו את הפלטה, חתכתי מהפלטה עם הדיסק. עכשיו אני אדביק אותו, את הקאנט, ויהיה לנו קאנט מושלם.